הלו הקליניקה, אנחנו עכשיו לקראת חודש ינואר, הגלים משתפרים, יש לנו שערות והיו כמה ימים ממש קטלניים בזמן האחרון. בשביל זה אנחנו צריכים גלשנים קטלניים שיתאימו לעוצמה של הגל. אז מה יש לנו פה? קורדל סי וויג. דגם שקורדל תכנן לוויג אולידנטס לתנאים טובים בלואו טרסלס. אז בואו נדמיין שאנחנו גם בארץ מקבלים כאלה גלים, אבל הגלשן הזה באמת מתאים לתנאים שלנו כשהים מתחזק והפוקט בולע ושואב הרבה מים. למה הגלשן הזה מתאים? בואו נדבר. אז ככה, קודם כל ברמת הרוקר שלו, יש לו כניסת רוקר ממש קיצונית ויציאה בקיקטייל די מוגזמת כדי לשחרר בחלק הכי קריטי שאפשר את הטייל ולהקל על הגולש בחלקים החזקים האלה מול הליפ. זה ממש מקל כשהגל חזק. ברמת האוטליין של הגלשן, אני קורא לזה גלשן הפוך, כי אנחנו רגילים בארץ לדבר על גלשנים רחבים באזור החזה כדי להקל לנו בחתירה בחלקים שטוחים, זה הפוך. דווקא פה הגלשן צר באזור החזה, ויש פה איזושהי הרחבה סודית באזור הטייל שהיא הסוד שלו. זה הפיבוט והנקודת שחרור וסיבוב הסופר קריטית הזאת שמאפשרת לנו את הקסם בעצם בדגם הזה שנקרא סיוויג של קורדל. ברמת הריילים יש לנו מידיום רייל שמאפשר חדירה קלה למים, והתחתית, שזה גם משהו יחסית חדש לקורדל, הוא עבר מקטע של סינגל קונקייב סטנדרטי ל-V. אני רוצה את הפלס קליניקה כדי להסתכל על התחתית החדשה. אמנם זו לא תחתית חדשה, אבל דווקא בגלשן הזה קורדל עשה איזשהו בלנס יפה. הוא עשה פה את הסינגל, אבל הוסיף גם דאבל בפנים. מה נותן לנו דאבל בתוך סינגל? זה מאפשר לנו משחק רייל טו רייל מאוד קל וידידותי ויכולת לייצר מהירות בזמן מאוד מאוד קצר, בזמן של שינויי כיוון וגם יצירת מומנט לדרייב של בטם טרן או סיבוב מאוד ארוך. בעצם גלשן מאוד צר, ומה שמראה לנו גלשנים של פעם קצת, אבל תחתית יותר נוחה לתמרון. זהו, גלשן מאוד מרגש, אני היו לי איתו בערך 10 סשנים מהחורף הקודם עד עכשיו, ואני מחכה לסשן הבא, כי גלשן הזה לוקח אותי כל פעם לרמה יותר גבוהה ויותר, אני חוזר על זה, יותר קריטית בגל, ואני מרגיש שאני משתפר איתו מסשן לסשן. ממליץ בחום. יו!